אתם אחים כפה וכיף לכם בארץ? אתם לא חוששים? שני תמימים מטורונטו! ומה יש לך שרוש מהם? אתה יודע, בשנה שלי, אבל בהופעה הקודמת, שאמרתי אני לא חושש מהאיראנים, ירו 300 טילים בליסטיים. זה קרה בהופעה הקודמת, תיאטרון יהלום, שאמרתי, איך שעליתי לבמה, מה יכול להיות, נו? כאילו הם יודעים בכלל לאיית את המילה בליסטיים. אנשים בקהל חס. ואני עומד על הבמה, אני כאילו אחראי על האירוע, אני דוץ. אני הייתי אחראי על 550 איש, ואומר, אין לכם מה לדאוג, שתשארו לשבת, המקום הזה מרחב מוגן. זה לא! הגג בתיאטרון יהלום עשוי מגבש, זה זקוק לגבש. אם יש שם שני יונים באותה נקודה, שתי יונים, קורס הגג. אז אני הייתי אחראי על כולם בתיאטרון יהלום, שזה ביוטיוב, ואני מתחיל להמציא להם שקרים. הכל בסדר, אין לכם מה לדאוג. כמו כל קפטן, קפטן שלו נהיה צריך שקר, והקפטן של הטיטניק חרטט, ברור לכם? שנתקרבו לקרחון וכולם, אוי גאי, הצילו! אין לכם מה לדאוג, החרטום שלנו עשוי מחום מיוחד שימיס את הקרחון. הרי זה לא, הרי כולם יודעים איך זה נגמר, הסיפור של טיטניק. 3 שעות של שעמום מהתחת של סרט, שחלבו ממני דמעות, תטבע כבר, הנה על העולם! אז אני הייתי אמור להרגיע את האנשים, ואנשים היו לחוצים. תראו את זה ביוטיוב, כולם... תנשמו רגיל, הכל בסדר. אף על פי שאני לא נושם רגיל. זה חרטוט הרי להתנהג רגיל בלחץ. זה כמו שבמטוס אומרים לך, ומדפי עכשיו מסכות החמצן ירדו מלמעלה. תחזיקו את המסכה ותנשמו רגיל. מה ברור? תמיד שאני בפאניקה אני נושם רגיל. אם אני במטוס ונופלת מסכת חמצן, אני גובר את החמצן לכולם. עוגר חמצן לאחר. לידך זקנה. תראי גם את שלך. לילדים, תביא איזה... ממלא את עצמי בחמצן שאם אנחנו נופלים באוקיינוס הוא הופך לסירת ציפה מעצמי. ציפה. אז זה מה שהיה אז, תהיתי לשמה שלי, לקחת בחזרה, לא אומרת שלא צריך לחשוש, גם אני לא רוצה להדאיג אותך, לא צריך לחשוש. סליחה, מאמי? אני עושה לכם ג'ינקס? מה, זה מילה באנגלית? קיבלו את שני הילדים האלה מטורונטו! זה מילה באנגלית, אל תדברי אליו, הוא לא מבין שום דבר. אני לא יודע מה זה ג'ינקס, מה זה ג'ינקס? למה עשית לכם ג'ינקס? אני עשית לך ג'ינקס? מה זה? נאחס. נאחס? זה בדיוק על זה הקטע! שפתחתי עין, עשיתי עין הרם. האיראני, לא יודע, אוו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 ו
משהו. באמת שהמקום הזה מרחב מוגן, רבותיי. זה מרחב מוגן, אתם תראו. זה מרחב מוגן, אגב, לכל אבן גבירול. ככה היה. יכנסו לכם פה אנשים פתאום, פעם היה לי טילים פה, ואנשים נכנסו ככה עם הפיתה של אייל שני. מה קורה לצחוק? אנשים עם כרובי. שני החמודים האלה, והם באו לארץ, ואני מעריך אתכם, כי אנחנו זקוקים לכם, תהייתי נשמה, אל תחששו מכלום, אני צריך קצת לחשוש, אבל אין מה לחשוש. לא, יש עכשיו, אני יודע איזה שלושה, אמר, כוננות צי, כוננות צי, כוננות כבר שבוע, כוננות צי. אני כבר כולי, אני לא יכול להיות יותר בשיא מזה, אני כולי כאן, יצא לי חדשקום באף, אתה כלום. מעשי, כנראה, הוא יצא גם בפנים, כי הוא פוחד להיות בחוץ. יצא לי פה חדשקון, תיגע, תיגע אחי, תרגיש. אם כן, כי בשעות שנגעת, איזה אנשים עושים. צחוקים, בוא תיגע. כן, יש קצת נחת. נסעתי עם נהג מונית, כפרה. כל השבוע האחרון, איפה שאני נוסע עם נהגי מוניות, פתאום אין קליטת GPS, הוא לוקח שמאלה. איפה שאין GPS, אני לא נוסע על המזוזה שהוא על הכוונת. אני אומר לך, אנחנו על הכוונת. אבל אין GPS, אני בורח שמאלה. לקחתי לרמת גן, לך נתניה, קוסו! כן, מאיפה? איטליה, תודה רבה, תודה רבה, סליחה? הוא, איך קוראים לך? מרקו!
בגלל זה ראיתי את הקרקרה של מר פפינו בחוץ. מרקו, נעים מאוד. אז יודע מי זה מרקו? עבורנו? רגע, אתה יהודי? לא קרה? אוהבים? אוהבים, הכל טוב, אוהבים. למרות שאנחנו העם הנבחר. אז אתה נשוי, זאת אשתך לידך. חברה, אתה איפה הכרתם? רגע, העברית שלו טובה? וואו, אז אתה רוצה שנדבר איתך in English, you know? Excuse me? מה הכפרה? לפי מה שאמרת, אתה לא מבין כלום. תתולמות על החתול שמילו. תתולמות על החתול שמילו. קונטיניו, תתולמות על החתול שמילו. היא יכולה לתרגם? את מדברת איטלקית? את איטלקיה? וואו, איזה... רגע, שנייה, איפה אתה מאיפה באיטליה? רומא, ואיפה את? פירנצה. זאת אימא שלך! איזה קלוז'ר. קונצ'יטה, פירורינה, אפשר להתקדם במסע, הוא מצא אותה. היה לו סוס כזה, אתם לא זוכרים, רק אני זוכר את ה... קוף על חבל, יש לו חבל. סיבוב, אני שמח שהוא הגיע לארץ, אנחנו במצב מלחמה, אחי, אני appreciate you, אתה יודע את זה? בבקשה, ארצות הברית, תנו לי, אתם לא חוששים? את בהיסטריה. ממש, מה זה נראה, היסטריה? את לא חוששת? אני בהיסטריה, סקיבידי טוילט. אני סקיבידי טוילט בהיסטריה. וכמה זמן באת לארץ? שישה ימים. שישה ימים. וואו, אנחנו שישה ימים? באה בדיוק לשישה ימים. איזה בחירה גרועה של תאריכים. אני רוצה לראות מתי האיראנים... נסגור לנו כל פעם, נבוא עם כל פעם שלהם כבר. ובעלה על טיל בליסטי. הם בילד, אה? איזה טירול. מה עם אמריקה? אנחנו יכולים לסמוך על ביידן? יכולים לסמוך על ביידן? אני לא יודע איך לסמוך על אדם גמור, הוא כבר לא בטרי. אני רואה אותו מדבר, אני אומר, שחררו אותו לשנץ, אתם לא רואים? שהוא שבור. Please welcome the president of Ukraine, Adolf Hitler. הוא מכיר כל כך הרבה דיקטטורים, הכל מתערבב ממש כל המלחמות. Please welcome the president of Ukraine, Andy Yohus. אפשר לסמוך על ביידן או לא? או על טראמפ, אני לא יודע אם לסמוך, אני לא יודע אם לסמוך על ארצות הברית, כי אתה לא יודע מה קורה איתם שם בפוליטיקה, ניסו לחסל את טראמפ לא מזמן. גם לך. ואמרו שזה שנשאר לחסל אותו זה סנייפר, צלף. בוא, נשמה, אם אתה מפספס כזה ראש... אל תיקח טייטלים שאין לך, נשמה. אם אתה מפספס כזה ראש ענק, אדום, מטרה ענקית, אתה לא צלף, אתה איתי אחרי. ואין אותם בעגיל, פה, באוזן. אתה לא צלף, אתה סטודיו לפירסינג, מה זה בכלל? על מי נסמוך, נשמה שלי? על מי נסמוך? אפשר לסמוך? רק ביבי! שאת לא פלפל את המוח, רק ביבי! אבא שלי לאחרונה ירד מהקאץ' פרייז של רק ביבי ל... זה לא פשוט! חסונים משהו על המצב במדינה, פעם רק אתה מבין את המוח! לאחרונה, זה לא פשוט. אנחנו נצא מזה, אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט. אבא, אבל האיראני וזה, את מבלת המוח, זה לא פשוט. שיהיה לו מה להגיד, הוא יוצא החוץ, הוא מטפס על העץ מנגו. הולך להביא מנגו, הולך להביא. שיהיה לו מתוך העץ. זה לא פשוט, זה לא פשוט. לא, זה מיליציות, אי אפשר לקרוא בכל המיליציות. אי אפשר, החות'ים, זה מיליציה. אי אפשר לקרוא בכל המיליציות. באמת, זה לא פשוט! רבותיי, זה לא פשוט, כבר כולם נגדנו. אני אמרתי, רבותיי, לפני חצי שנה עשיתי קטע ביוטיוב שקראתי לו תירה ישראל על תירה. ואמרתי, אנחנו צריכים להגיב. אני נגד אלימות, אבל רבותיי, בואו נצדנם קצת. אני אמרתי, צריך שיהיה גיף של איתמר בן גביר נשען על כל הכפתורים במפעל טקסטיל שלנו בדימונה. יאהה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 ה
אמרו לי שאני... ונשלוח את הגיף הזה בקבוצת וואטסאפ מזרח תיכון חדש 2024, מודפאקר. פאקר, תודה רבה לך. כן, אתם איתי? טורונטו, אתם איתי? אנחנו צריכים להגיב, כמו שעכשיו היינו בחודדה, לחוטים. הרי מה היה? קטפו, ונתן להם בראש. אז חבר שלי אמר, צריך להחזיר אותם 50 שנה אחורה. אני ראיתי וידאו מתימן, רבותיי. הם חיים 100 שנה אחורה. אם אתם מחזירים אותם 50 שנה אחורה, אתה משדרג אותם, זה אפגרייד. צריכים לתת בראש, וגם לא לקחת אחריות. לא לקחת אחריות. הייתי טורונטו? No responsibility, it's not us. לא יודעים מה קרה. מישהו ישן, גחל נרגילה, בחודדה, נפל. עשה צעד תימנים, הפיל הגחל של נרגילה לתוך הבאר של הנפט. אנחנו? אין, לא לוקחים אחריות. מה שהיה מחמד דף, שהיה פתאום חור באדמה. לא יודעים. יכול להיות שהוא שיחק עם המחמם של המים, של הגז, עם ה... נגע, הגיץ, משהו התרקח. חור באדמה מחדש. זה לא אנחנו, אתם רוצים שלנו טכנאים מעולים של המשחק, אז אנחנו נעזור. הטכנאי יגיע בין 8 בבוקר ל-2 בצהריים למחדש, תעזור. לא צריך לקחת אחריות על כל דבר, רבותיי. לא צריך להגיד, כן, החמקן יצא מבסיס חיל האוויר, והטיל... מה זה, מה לא אתם גלים על החמקן? הרי חמקן תפקידו להתחמק. מה זה, אתם יודעים זה? זה החמקן. החמקן עשה את זה, אבל... אז אי אפשר להתחמק בבית הזה! הרי תפקידו של החמקן is to sneak, he's a sneaker, you know what I mean? החבר'ה מטורונטו בשוק, לא ידענו שהמצב כזה מורכב בארץ. איזה בעיה, אנחנו לא יודעים. We don't know who to trust. בבקשה, קמלה ארס, קמלה. איך אפשר לסמוך למישהו, לא יודעים, קוראים לה? קמלה או קמלה? קמלה, היא בעדנו או נגדנו? נגדנו, אתה אומר? אבל יש לה בעל יהודי. אולי בגלל זה היא תשנא אותנו. בגלל שיש לה בעל יהודי. על כל החגים שהיא סבלה איתו. על כל הפסח, motherfucker, for all the matzah bread that I ate. For all the עצירות, the constipation. For all the סופגניות! שלא אמרת לי שאבקת סוכר לא מחוברת למעלה. באתי לקחת ביס ונשמתי רק את ה... My husband, the revenge of the Jewish people. For all the gefilte fish that your mama gave me to eat. איך לגפילטה פיש? The gefilte! מכרו לה את זה כגפילטה. גפילטה פיש, שזה... איך אפשר לתת כינוי חיבה למשהו שאף אחד לא מקבל? גפילטה. זה גפילטה פיש, זה גול. זה כמו שיקרו לנסה על הסול, זה לא יעבוד. תהיה אחי, זה לא הגיוני, למה אנחנו קוראים לגפילטה? גפילטה, גפילטה. אתה יודע מה זה גפילטה, מרקו? You know? וואו, מסכן, הבן אדם כבר חטף את הטבילת אש. הוא הגיע כפרה מאיטליה. תודה רבה, אותו למזון, טעימו! אז נכנס לאימא של... בוא תראה מה הכנתי. מרקו. גש אליי. מרקו. It's like sashimi, but magaim. Marco. הוא הגיע מאיטליה כפר, אבל לשים פרמז'אן. לא, רק גזר למעלה. רק גזר, מרקו. אני אגיד לך מה אני הבנתי על המדינה. אני מרגיש שהעם שלנו הוא עם סבבה. אני אומר לך, הפוליטיקאים הם קצת בעייתיים. אני מרגיש שכל הפוליטיקאים פה אכפת להם רק מעצמם, וכל מה שהם עושים זה להראות כאילו הם עושים עבור כולנו, אבל עושים רק עבור הבייס שלהם. זה נראה כאילו כל אחד אומר, כמו מכירים חבר שיש פירורים על השולחן ואומר, אני אנקה את זה, אל תדאגו. אני אנקה. ואז הוא עושה ככה, ושכולם רואים שהוא מנקה, הוא עושה אחרי זה ככה, איך זה? ככה אני מרגיש. ועכשיו זה זמן שכל בן אדם צריך לקחת את הפירורים אנחנו רוצים להחזיק חרא אחד של השני. להחזיק חרא אחד של השני. להחזיק חרא אחד של השני. חרא אחד של השני. עד שיחזרו החטופים בעזרת השם. עד שנחזור לצפון. עד
שמנצח בקלפנה. ואני נשבע לכם, אם כל אחד יחזיק חר האחד של השני, ברגע שתפתח ליד זה יהיה קונפטי. ואז נריב על הדברים הרגילים, אין לי בעיה, בוא נחזור, אני מתגעגע לריבים על תור במגלשה בממדיון, איפה כתר פלסטיק? שיז, תן העולם! אבל עכשיו צריך לאהוב, צריך לאהוב, לאהוב, בוא נאהב, בוא נאהב אחד את השני, בוא נסניף תחת אחד של השני. אני צריך מתנדב עכשיו על הבמה. מישהו מהסוף. עברתי מגבונדות שם.